אוקיי, המטרה תהיה לדבר על מבוא לשברים בעמוד השדרה, תוך הסתמכות, שברים בעמוד השדרה טראומטיים עם הסתמכות על TLICS Classification. אוקיי, אז המטרה שלנו בעזרת הקלסיפיקציה הזאת היא להחליט האם הפגיעה בעמוד שדרה היא יציבה, לא יציבה, עד כמה יציבה, ובשורה התחתונה, האם יש צורך או אין צורך בטיפול כירורגי. אתם רואים את הקלסיפיקציה פה, יש לנו כמה קריטריונים, שזה המורפולוגיה של השבר, ה-PLC קומפלקס, המורפולוגיה של הליגמנטים שמחזיקים את עמוד השדרה יציב, והסטטוס הקליני של המטופל, הסטטוס הנוירולוגי. ולפי זה מחליטים את הצורך לניתוח, 0 עד 3 נקודות זה אין צורך, 4 זה החלטת מנתח, מעל 4 יש צורך בניתוח. אז בתוך המורפולוגיה זה מייצג לנו את היציבות המיידית של עמוד השדרה, וה-PLC, הליגמנטים, מייצרים לנו את היציבות הארוכת טווח. בתוך ה-immediate stability אנחנו מסתכלים על כמה סוגים של שברים, compression, burst, translation, rotation או destruction, fracture. אם אנחנו מסתכלים על destruction fracture, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל הנה אתם יכולים לראות פה את ה-destruction fracture, קומפרי ו-destruction בחלק הזה, ואת ה-translation fracture, compression fracture ו-burst fracture, זה שם translation fracture. טוב, בסדר, לא נכנס לזה עכשיו בדיוק. השברים ברס וזה שבר כאילו במקום, וקומפרשן זה בדרך כלל יותר בחלק הקדמי. בכל אופן, לפי המורפולוגיה, שזה בהתאם לצילומים וסיטי, אפשר להחליט על הניקוד המורפולוגי. אינטגריטי של ה-PLC קומפלקס, עכשיו כשאנחנו מסתכלים על ה-PLC קומפלקס, אוי. אני ממש תמונה טובה, חבל שיצאתי רגע שנייה, הייתי ממש עם תמונה טובה עם ה-PLC קומפלקס, נראה אם אני אצליח להשיג אותו. לא. תמונה ממש טובה. פוסטריור ליגמנטוס קומפלקס, כך הוא נקרא. הייתה תמונה ממש טובה של רדיולוגיסט. או, מצאתי. הנה הפוסטריור ליגמנטוס קומפלקס, אתם יכולים לראות פה את הסופר ספיינוס ליגמנט, את ה... אינטרספיינוס ליגמנט, את הפאסט ג'וינט קפסול ואת הליגמנטום פלאבום, פלאבום ליגמנט, אלה הפוסטריור ליגמנטוס קומפלקס. ועליהם אנחנו מדברים, לא תמיד, לפעמים אפשר לראות אותם בסיטי, אבל לא תמיד. לפעמים צריך MRI כדי לראות את זה. פה אתם רואים שוב את ארבעת המרכיבים שבונים את הפוסטריור ליגמנטוס קומפלקס, פלאבום, אינטרספיינוס, סופרספיינוס ופאסט קפסול. זה הפוסטריור החלק הזה, מידל קולום ואנטריור קולום. טוב, אז אתם רואים לפעמים כדי פוסטריור אינטגריטי אוף פוסטריור ליגמנטוס קומפלקס, אז זה ב-MRI, שימו לב לניקוד, הוא קופץ מ-0 ל-2. הסטטוס הנוירולוגי אינטקט, נרבות, קומפליט, אינקומפליט וקאודה, זה על פי הבדיקה הפיזיקלית, השאירו פעם ניקוד, ולפי הניקוד אנחנו מחליטים איזה טיפול לתת. אוקיי, עכשיו נדבר טיפה על הסוגים האלה, אז הקומפרשן, simple compression with deformity, אתם יכולים לראות שבדרך כלל בחלק הקדמי, compression with retro pulsation of the אני לא אכנס לגמרי, אבל נעשה את זה בסרטון אחר, אבל אתם יכולים לראות פה את הברסט, את הדיסטרקשן, את הטרנסליישן שזה זז, את הפוסטריור ליגמנטוס קומפלקס שדיברנו עליו, והאינטגריטי שלו. אוקיי, ופה את דוגמאות. טוב, לא ניכנס לזה יותר מדי, המטרה הייתה להתעסק רק במבוא. דבר אחרון, רק אחרון שאני אראה לכם, זה Neurologic Status. טוב, זהו בעצם, אני לא אכנס לזה יותר. זה המבוא ל-Spine Fracture, שברים בעמוד השדרה, לפי ה-TLCS Classification, Trocolumbar Injury Classification ו-Severity Score.